יש סיבה שהחיה שלכם נכנסה לחיים שלכם. זאת לא החלטה של רגע או איזה אימוץ אקראי, זאת בחירה של הנשמות שלכם. עוד לפני שנולדתם, הנשמה שלכם והנשמה של בעל החיים שלכם סיכמו להיפגש. בזמן הזה, בגוף הזה, בדיוק כפי שאתם עכשיו. החיה שלכם היא לא רק חברה לדרך, היא המראה הרגשית שלכם, המדריכה הרוחנית שלכם. שמתם לב איך הרגשות שלה משתנות עם משהו לא בסדר איתכם? איך פתאום מופיעים סימפטומים פיזיים בדיוק שגם אתם לא מאוזנים? איך ההתנהגות שלה משתנית כשאתם מתרחקים מעצמכם? זאת לא בעיית התנהגות, זאת הודעה אישית לכם. בוובינר הקרוב שלי, החינמי ופתוח לכולם, אני מזמינה אתכם למסע עמוק. מסע שבו נלמד איך לראות את החיה שלכם לא רק כחברה, אלא כשותפה לריפוי הדדי. נלמד איך להתחבר לנשמה שלה באינטואיציה, איך להבין את השפה הרגשית שלה, ואיך לזהות מה היא מנסה לספר לנו לא במילים, אלא ברגש ובביטויים החיצוניים. באם אתם חיים עם כלב, חתול, ציפור או סוס, הדרך לריפוי תמיד מתחילה מבפנים. אם אי פעם הרגשתם שהחיה שלכם הגיעה כדי לעזור לכם לרפא משהו, כנראה שצדקתם. בואו לוובינר, בואו להיפגש ולהתחיל מסע של ריפוי, לא לבד, אלא יחד עם החיה שלכם.